שלום תלמידים, היום אנחנו בנושא תקשורת ומדיה, כשהשיעור שעליו אנחנו מדברים הוא מהי תקשורת, חלק ראשון. שמי חני ינאי גלין, אני מורה לתקשורת ומדריכה ארצית בפיקוח על לימודי התקשורת. אז באמת, כפי שאמרתי לפני רגע, נושא השיעור הוא מהי תקשורת. ולכאורה, זו שאלה טריוויאלית. הנה, אתם רואים את הילדה הקטנה החמודה הזו ושואלת מה פתאום אנחנו שואלים את השאלה הזו. אז באמת, מה פתאום? כי לכאורה כולנו צרכני תקשורת. והנה, תקשורת שאני עושה בגלויה. האם זו התקשורת שאנחנו מדברים עליה? או שאולי כשאני קוראת ספר, היה סופר שתקשר איתי באיזשהו אופן, סיפר לי סיפור. האם זו התקשורת שאנחנו מדברים עליה? או שאולי איזשהו מרשם שקיבלתי מחברה, מה אני צריכה לקנות או מה להכין. ואולי הדיסק החדש של ג'וליאטה, ששרה לנו שירים, האם היא מתקשרת איתי באמצעות הדיסק, האם זו התקשורת שעליה אנחנו רוצים לדבר, ואותה אנחנו צריכים ללמוד כרגע. ובכתב שקיבלתי מאימא של תלמיד, וכמובן כל העיתונים שמדי יום אני מקבלת על סף הדלת, קוראת עיתון אחד, מסתכלת בטלוויזיה, שומעת רדיו. אז באמת, מהי תקשורת? וחשוב לשאול את השאלה הזו, ולו רק בשביל שתהיה לנו שפה משותפת שבאמצעותה נוכל לדבר על דברים שקשורים אל התקשורת. אז אנחנו נלמד היום מספר הגדרות וסוגים של תקשורת שאותם אנחנו נכיר. אז מהי תקשורת? תהליך שבאמצעותו נערכים חילופי מידע בין פרטים, כשאנחנו משתמשים לצורך זה במערכת סמלים, סמלים מוסכמים שיש לכל חברה, או סימנים והתנהגויות. וההגדרה הזו היא הגדרה של מילון ובסטר. אבל יש לנו הגדרה נוספת, הגדרה נוספת שהיא הגדרה סוציולוגית, שאומרת, התקשורת היא תהליך שבאמצעותו היחיד מעביר גירויים, שהם בדרך כלל מילולים, אבל לא תמיד, אנחנו נראה את זה בהמשך, שאנחנו יוצרים את הגירויים האלו כדי לשנות התנהגויות של יחידים אחרים. היחידים האחרים האלו יכולים להיות צופים, מאזינים או קוראים. הגדרה נוספת, תקשורת היא ההליכים שבאמצעותם נפש אחת משפיעה על אחרת, וזו הגדרה של וויבר. כמגן, כמו שדיברנו מקודם, ישנה השפעה. והגדרה נוספת ואחרונה, זה תקשורת היא התהליך שבאמצעותו מוקמת, מופעלת ומשתנה, מערכת סמלים משותפים לבני אדם. ופגשנו כבר את הנושא הזה של מערכת סמלים, זה איזושהי מערכת מוסכמת על חברה, שסמלים זה יכול להיות כתב, זה יכול להיות הבעות פנים, יכול להיות מילים שהפכנו אותם לסמלים וכולי, תכף נדבר על זה. אז מה הם סוגי התקשורת שאנחנו מכירים? קודם דיברנו על הגדרות לתקשורת ועכשיו נדבר על סוגים. הסוגים של תקשורת הם שניים. תקשורת בלתי מילולית, שזה יכול להיות מערכת של סמלים שהם למשל חיוך, בכי, מגע, הפקת קולות, הבעות פנים, אפילו לבוש. הבגדים שאני לובשת הם בעצם איזושהי שיחה שאני יוצרת עם הזולת, איזושהי מערכת תקשורת ללא מילים, כי אנחנו מדברים על תקשורת בלתי מילולית, שמעבירה מסר. למשל, כשאני מגיעה לפגישה רשמית, אני אבוא לבושה בחליפה, ולא אבוא זרוקה עם גופייה ומכנסיים קצרים, כי אני רוצה לשדר איזשהו מסר, אוקיי? שזה מערכת שלמה של דיבור שאני יוצרת בלי לדבר, שאומרת, אני רצינית, אני לובשת עכשיו בגדים שמעידים על אופן על הרצינות שלי ביחס לפגישה שלנו. תנועות הגוף שלנו גם הן תקשורת. אם אני עושה לכם עם הידיים כרגע ככה, אני לא צריכה להגיד לכם למה אני מתכוונת. אתם מבינים לבד שאני אומרת, רגע, רגע, תכף אנחנו נגיע לעוד סוג תקשורת. כמובן, כשאני דיברתי על החיוך שיהיה לי, כשאני מדברת איתכם, אתם מבינים שכרגע אני שמחה. הבכי בדיוק להפך. גם כשאני נוגעת בכם בליטוף, אתם מבינים שאני רוצה להעביר לכם מסר של חיבה. הפקת הקולות, אותו דבר כמו חיוך. אני מפיקה קולות של כעס, של בכי. אוקיי? סוג שני, תקשורת מילולית. תקשורת מילולית כוללת כמובן את מה שאני מדברת. כרגע אני יוצרת איתכם תקשורת מילולית, אבל גם אני יוצרת איתכם תקשורת בלתי מילולית. אתם רואים את הבעות הפנים שלי, אתם מבינים מה אני אומרת, גם אם אתם לא שומעים כל מילה שאני אומרת. יש לי שפת סימנים. לפני רגע נתתי לכם את הדוגמה של
יד, אוקיי? ואני יכולה גם שפת סימנים באמצעות תקשורת מילולית. למשל, אם אני רוצה לומר שלום, אוקיי? את הרעיון של שלום, לא כרגע שלום נעים מאוד, אלא את הרעיון של שלום פיס, אני יכולה להעביר את זה ולומר לכם יוני מלא של זית. כשאני אומר את המילים יוני מלא של זית, כולם יבינו שאני מתכוונת לשלום. קריאה וכתיבה כמובן הם מערכת תקשורת מילולית, כמו שנתתי לפני רגע את הדוגמאות של מכתב שאני שולחת, מרשם שרשמתי, אוקיי? רצפט למאכל. כל אלו הם תקשורת מילולית. אם כך, אנחנו מדברים על שני סוגי תקשורת, מילולית ובלתי מילולית. כשאנחנו מדברים על תקשורת בהקשר לתקשורת ומדיה, שזה התחום שאנחנו מתעסקים בו, אנחנו מדברים על שני סוגי התקשורת הללו, מילולית ובלתי מילולית. והנה אתם רואים את הילדים החמודים הללו, התינוקות, שכבר בלי לדבר הם יוצרים איתנו תקשורת, אוקיי? בבכי, בצחוק, בהבעת פנים זועפת כמו שאתם רואים פה, אוקיי? הלאה. מהי תקשורת המונים? תקשורת המונים זה הנושא שתקשורת שלנו מדברת בו ועוסקת בו. תקשורת המונים למעשה זה אותו רעיון שמדבר על פנייה לקהל עצום, אנונימי, של נמענים, שזה נעשה בזמן מוגבל בו בעת ובעזרת ערוץ טכנולוגי משוכלל. מה זה אומר? הקהל העצום, היכולת שלי לדבר אל מאות ואלפים ומאות אלפים של אנשים באותו הזמן. אבל את אותם אנשים שאני מדברת אליהם בתקשורת המונים, אני לא מכירה, הם אנונימיים עבורי. אף אחד מהם לא ידוע לי. התקשורת הזו באמצעות תקשורת המונים נעשית בזמן מוגבל ונעשית באותו הזמן, כלומר, כשאני מדברת בתקשורת המונים אל הקהל הרחב והעצום והאנונימי, זה נעשה באותו הזמן. כל הקהל הזה יוצר איתי באותו זמן קשר, שומע את מה שאני אומרת לו באותו הרגע. התקשורת הזו היא מוגבלת, היא לא לאורך זמן בלי הפסקה, יש לה זמן מוקצב ונתון. היכולת הזו לתקשר עם קהל עצום בזמן מוגבל בו בעת, היא נעשית באמצעות ערוץ טכנולוגי משוכלל. היכולת הזו היא יכולת טכנולוגית ששוכללה בשנים האחרונות. דוגמאות לאמצעי תקשורת המונים שאנחנו מכירים, זה כמובן קולנוע, רדיו, עיתון, טלוויזיה, והכלי שבאמצעותו אנחנו מתקשרים כעת זה האינטרנט. האינטרנט הפך בימינו לאמצעי תקשורת מאוד פופולרי, שיוצרים איתו קשר רבים וטובים. אז הנה כפי שאנחנו רואים, כל אמצעי התקשורת מופיעים לפנינו, המחשב, העיתון, המצלמה והאינטרנט. וכמובן הרדיו. אם ככה, אנחנו יודעים כבר מהי תקשורת המונים, איך אנחנו יוצרים קשר בתקשורת המונים, אבל מהו טקסט תקשורתי? אז טקסט תקשורתי הוא כל דבר שמופק במדיה. המדיה אלו אמצעי התקשורת שאנחנו מכירים והזכרנו אותם לפני רגע, כמו רדיו, עיתון, טלוויזיה וכולי. כל אלו נחשבים לטקסט תקשורתי, וזה לא חייב להיות דווקא כתוב. כי אם אתם זוכרים, בשיקופית אחת השיקופיות הראשוניות, דיברנו על דיסק, שזהו טקסט תקשורתי, שאני מאזינה לו. מישהו יצר אותו ואני מאזינה לו, הוא יצר איתי קשר באמצעות הטקסט הזה. אז אם ככה יש לנו דוגמאות לטקסט תקשורתי, כתבה בטלוויזיה או בעיתון, פוסט ברשת, סרט, סדרה, תוכנית, מאמר המתפרסם במדיה, פרסומת וידיעה חדשותית. כשאנחנו מדברים על טקסט תקשורתי, אנחנו למעשה מדברים על תהליך תקשורת, ותהליך תקשורת מורכב משלושה גורמים. יש לנו את המוען, המסר והנמען. המוען למעשה הוא זה שיוזם את תהליך התקשורת, הוא זה שמתחיל את תהליך התקשורת. אנחנו רואים בתמונה הזאת את הקנצלרית אנגלה מרקל, שהתחילה את תהליך התקשורת עם עמיתה, שיושב, היא מנסה ללחוץ לו את היד לשלום, אוקיי? שזה המסר, תוכן התהליך התקשורתי, הקנצלרית, כאמור, מבקשת ללחוץ את היד לעמיתה, כשהעמית זה למעשה הנמען, הגורם אליו מכוון תהליך התקשורת. אוקיי, אז בואו נחזור על זה. יש לנו שלושה מרכיבים בתהליך התקשורת, המוען, המסר והנמען. למעשה, אם אנחנו מדברים על תהליך התקשורת, אנחנו מבינים
שלתקשורת יכולות להיות הגדרות שונות. ההגדרות השונות תלויות בתחום שבו אנחנו עוסקים. כשאנחנו עוסקים בתקשורת, המונים, אנחנו מדברים על אותה הגדרה שהגדרנו אותה מקודם, ואמרנו זה תהליך שנערך באמצעות טכנולוגיה מתקדמת, משוכללת, פונה להמון אנשים, הם אנונימים, בזמן מוגבל ובו בעת. קיימים סוגים שונים של תקשורת, תקשורת מילולית ובלתי מילולית. המילולית זו שאנחנו מדברים או שומעים, והבלתי מילולית זה כל הדברים שנלווים או שיכולים להיות נלווים לתקשורת בלתי מילולית. כמו שהסברתי מקודם, הבגדים, ההוויות הפנים, את תנועות הגוף, התסרוקת, אפילו תכשיטים, כל אלו הם מסר שלמעשה מהווה שפה. שפה שזהו חלק מתהליך התקשורת. הטקסט התקשורתי מגוון, הוא מופיע בצורות שונות, כתבה, ספר, מוזיקה וכולי, ותהליך התקשורת מורכב משלושה גורמים. מוען, כשמוען הוא זה שמתחיל את תהליך התקשורת, המסר זה התוכן שאותו הוא מעביר, והנמען, הנמען זה זה שמקבל את המסר. אלו הם ארבעת הדברים שלמדנו עד כה. מהי תקשורת? ועכשיו לעבודה. אנא ייכנסו לאתרי החדשות, אתם יכולים לבחור את כל אחד מהאתרים, ynet, וואלה, מאקו, חדשות 2, או לאחת מהרשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ. בחרו כתבה או תמונה שמעניינת אתכם, מכל אחד מה, או מהאתרים או מהרשתות החברתיות, והסבירו כיצד שלושת מרכיבי התקשורת מוען, מסר, נמען, באים לידי ביטוי בכתבה. בדיוק כפי שאני עשיתי מקודם עם התמונה של אנגלה מרקל, שמושיטה יד לעמיתה. תודה שהשתתפתם בשיעור.